אנחנו עומדים לחתוך את סגי מתוך כל הקטעים. אני חוזר, לחתוך את סגי. לחתוך את סגי זה שכל הזמן תקע. אז יאללה, בוא נתחיל. סגי בתוך הקופסה. אלון, תכניס. כעת רואים אותו. לא יודע מה הוא עושה. מה הוא עושה? הוא לוקח את השיפודים. אל תיקח את השיפודים. אל תיקח אותם. אנחנו לוקחים את זה עד הסוף. כעת אתם רואים את זה. הפעם אתם רואים את זה עד לאין סוף. הוא כרגע עושה את זה. זה משהו שהולך לחתוך. כעת יהיה לו דם או לא? שאלה אחי. לא מלמעלה. אל תדאג, פחדן. אנחנו מכניסים את הכל עד הסוף. אבל כעת, מייק. גו! סגי זה מלמעלה. אבל אז מה סגי? אל תדאג. איפה שאני. יופי. אז אתה... אנחנו תוקעים. מזה לצערנו... את חוד המוות. רוב הסיכויים שאתה תמות ממנו, סגי. לצערי מזה הוא התחמק, אז בוא ננסה עוד אחד. סגי, אל תגלה כדי שהצופים בבית לא ידעו. גו! הוא תקע לי בראש. באמת? אני עומד למות. רק תוציאו את השיפודים. תוציאו את השיפודים! נמצא, תקראו לאמבולנס. כעת הוא נמצא, אנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים, נראה לי... מצטערים, מה אתה עושה? תוציא את הארגז! עכשיו... אני רוצה, ואני אשתלם ובריא. נכון, הוא עבד עליכם. זה בחסות, חסות! זה חסות המדינה של ניני. חסות המדינה של ניני. חסות אחת לחסות. ניני, אתה קצת ניני. תראו אותו רוקד! סגי!